חלב אריות. סבי נולד בארצות הערק, ועל תוויות הבקבוקים צוירו אריות מסורקי רעמה בפוזה של כבשה. זה, מלך החיות, הייתה אצבעו רועדת, ובשפמו הדק סרטטה הרוח את קווי האורך וקווי הרוחב של הג'ונגל שחלמתי עליו. מזל שטעיתי בדרך, אחרת ג'ק דניאלס יכול היה להיות אבי וג'ין הייתה מנענעת את הריסות הטוניק בגרוני. ורק בבקבוקים הריקים שרציתי לזרוק לים טמנתי לזכרו פתק שיכור מאהבה. Lait de lion. Mon grand-père est né au pays de l'Arak. Sur l'étiquette des bouteilles, les lions à la crinière peignée ressemblaient à des brebis. Devant le roi des animaux, son doigt tremblait, et sur sa moustache, le vent traçait méridien et parallèle d'une jungle rêvée. Quelle chance de m'être trompé de route! Jack Daniels aurait pu être mon père, et dans mon gosier, Jean aurait balancé le berceau d'autonique. Dans les bouteilles vides jetées à la mer, j'ai enfoui un mot ivre à sa mémoire. גן עדן לאורז. סבתא שלי אסרה להשאיר אורז בצלחת. במקום לספר על הרעב בהודו ולילדים נפוחי הבטן שהיו פוערים פה על כל גרגיר, היא גררה בחריקות מזלג את כל השאריות למרכז הצלחת, ובעיניים כמעט דומעות סיפרה איך יעלה האורז, הלא אכול, להתלונן אצל האלוהים. עכשיו היא מתה, ואני מדמיין את שמחת המפגש בין שיניה התותבות לשומרי החרב המתהפכת בשער גן העדן של האורז. הם יפרסו מתחת לרגליה שטיח אורז אדום ושמש אורז צהוב תקה על לובן גופן של יפהפיות הגן. סבתא שלי תמרח שמן זית על עורן ותחליק אחת אחת לסירים הקוסמים במטבחו של אלוהים. סבתא, מתחשק לי לומר לה, אורז הוא צדף שהתכווץ ואת נפלט כמוהו מים חיי. Le paradis du riz. On ne laissait pas de riz dans l'assiette de ma grand-mère. Devant chaque grain, plus d'enfants au ventre enflé, ni de faim en Inde. Elle raclait les restes au fond de l'assiette, les yeux en larmes. Elle racontait que le riz laissé se plaindrait auprès du bon Dieu. Elle est morte. J'imagine encore la rencontre à la porte du paradis du riz, entre ses fausses dents et les chérubins aux épées flamboyantes. Il déroule à ses pieds un tapis de riz rouge. Un soleil de riz jaune brûle les corps blancs des belles du jardin. Peau enduite d'huile d'olive, elle les glisse l'une après l'autre dans la cuisine cosmique de Dieu. Grand-mère, ai-je envie de dire, le riz est un coquillage qui a rétréci, comme toi, rejeté de l'océan de ma vie. The last one, אגם הברבורים, עצה שביעית לילדה רוקדת. עשי שהדמעה מלחי הברבור תהיה אבן פינה של אוקיינוס השמחה, שם אלמד לשחות. Merci beaucoup. Le lac des cygnes. 7e conseil à une petite danseuse. Fais en sorte que la larme sur la joue du cygne soit la première pierre dans l'océan de la joie et que j'apprenne à nager. Merci beaucoup, merci Zéline, merci Charlotte.